ירקות, ירקות. בטטה, בטטה. תפוח אדמה, תפוח אדמה. מלפפון, מלפפון. עגבנייה, עגבנייה. עגבניית שרי, עגבניית שרי. חסה, חסה. קישו, קישו. גזר, גזר. גמבה, גמבה. תירס, תירס. בצל, בצל. כרוב, כרוב. כרובית, כרובית. ברוקולי, ברוקולי. חציל, חציל. סלק, סלק. קולורבי, קולורבי. שומר, שומר. צנון, צנון. ארטישוק, ארטישוק. דלעת, דלעת. אפונה, אפונה. שאוית, שאוית. אספרגוס, אספרגוס. פטריה, פטריה. שום, שום.